שלום, קוראים לי טל מזור, אני יוזמת ומנהלת ארגון אמא שפע, אישה מלווה אישה, שיתוף פעולה עסקי, והיום אני רוצה לספר לכם על נשים.biz. אני פתחתי כרטיס בנשים.biz לפני יותר משנה. באותה תקופה גם קיבלתי המלצה בניוזלטר על העסק שלי, הגיעו אליי מספר לקוחות שהגיעו ישירות דרך ההפניה של נשים.biz, ומאז כאשר כותבים בגוגל אמא שפע או טל מזור או ליווי עסקי, העצמה עסקית, מגיעים דרך נשים.biz לאתר של אמא שפע. מעבר לזה שזה אתר של נשים, ואני הרי ידועה כמי שאוהבת לעבוד עם נשים, היתרון הגדול שלו שאפשר להכניס לו מאמרים שהגוגל, בגלל שזה אתר תוכן, גוגל מזהה את המילים, גם אם אני כתבתי בתוך מאמר מילים של ליווי והעצמה עסקית, נשים, גוגל מזהה את זה ובעצם מעלה את התכנים שלנו מאוד גבוה. עוד אחד היתרונות שאני יכולה לשים שם אירועים ללא תשלום נוסף. ועוד יתרון שאני מאוד אוהבת זה שלא כל שנה באים ומבקשים לי לחדש את הכרטיס. once עשיתי כרטיס, אני שם, זה אתר מאוד מקודם, אני נמצאת שם, ובעצם לאורך כל השנים אני מקבלת עוד ועוד ועוד חשיפות. אז אני מאוד ממליצה על נשים.biz, ואם את בעלת עסק שמאוד רוצה לקדם את העסק שלך, זה מקום שטוב להיות בו. טל מזור, אשמח לעזור. תודה.